פותחים ישיבה ללמוד חבלה ולעשות מעשה. לא סתם חבלה, אלא מהלכה למעשה, להתפלל בעשי הכוונות, הארי הקדוש, רב ושלום, שרעב יעלה ושלום. כיוון שלחנו כבודו סדורים. שרעבי גם כן. ועכשיו רוצים להגדיל ישיבה גדולה, לפתוח ישיבה גדולה. בארץ הקודש. עכשיו יש לנו חבר'ה לתן מה שצריך לחכמים. אבל בנות בניין גדול, אנחנו רוצים לעשות בניין גדול, ישיבה גדולה. וקוראים אותה נחלת ישראל. עכשיו כבודו יברך אותנו שישר עשוי עזני. אפשר לשתף גם אשכנזים בבניין הישיבה הגדולה הזאת. גם רוצים לעשות מקום תפילה. מקום תפילה, מקום ישיבה של תלמידי חכמים, גם תפילה למטה. ברכה והצלחה, ושתהיה לכל העניינים בהצלחה רבה, ובניין גדול זה יהיה הכנה קרובה לבניין האמיתי של בית המקדש השלישי, בקרוב ממש. יברך אותנו שנצליח. נגמור לכל הבניין. בהצלחה רבה, בהצלחה רבה ומהירה, בתוך ביאס משיח צדקנו בקרוב ממש, ואז ישפיע זה על כל כדור הארץ. מסים להשם של מר, ואם השם כדורי, אז היה צריך להשפיע לא רק בארץ הקודש, כי בכל כדור הארץ. ובשורות טובות. אני מברך כבודו, אורך חיים ושנות חיים, וגאולה בזמננו הייתי עושה. זה כלל קדוש, כלל ישראל. ברכה משולשת. יהיה ברכה. ניסוי מאוד, בירך השלישי, אז יהיה הגולה השלישית, בגיבס המקדש השלישי. ובשורות טובות. לא רק על פי קבולה, אבל גם על פי מיגלס. השם יעזור. בשורות טובות, בהצלחה רבה. אורך ימים או שני חיים? בשורות טובות. יש לנו מרקס. הרבי שואל אם יש לכבודו ספרים שהוא כתב או התפיץ. אם יש לכבודו ספרים שמר כתב. לא, שלחנו לו סדורים של הרש"י. יש ספרים שכתבו, כל הכוונות נכתבו שכבוד הרב כדורי כתב אותם ושלחנו אותם לרב כבר. זה מה שאתה אומר? כן, בוודאי, לא, שלחנו. נכון, כבוד הרב, נכון. אבל זה מה שכוסף האחרים. נכון. וזה ידיע גם כן, ידיע שזה המצווה שצריך לעשות בתמר. שלוש תורות, הצלחה רבה. אוקיי, לא, יש לו ספר זבולות, זה לא מפרסם. זה בכל כדור הור. אמן. אחד צדה קמיה רבי. תבוא, תבוא. אוקיי, תבורו בבקשה. אלה שקיבלו תבורו. יהיה, יהיה, back the other way. אוקיי, תבורו. בן של הרב. בן של הרב. ואז זה מראה כל ההערות שבאב, גם בעניין הקבלה, בעניין הנגלה. בשורה טובה. בשורה טובה. אלה שכפליים מתושים. הרב נותן לך עוד. כפליים מתושים. ולכה ולכה. תבור, מיינו זה, מיינו מצד השני. איפה חושב קומן? אוקיי, תבורו בבקשה. ספוד מלא כבוד הרב. אורך ימים ושנות חיים, בזמנה נתייגעו למעזר. אמן. מושיח שיבוא עכשיו איתך. אמן. אני ושעד מקונן לידך, בשורות טובות. הרב בא לברית מילה של הנין. הרב כדורי הגיע לברית מילה של הנין. ולכן הוא בא, היה בשבוע שעבר, ביום חמישי, בבוקר ברית מילה של הנין, של הרב. של הנין של הרב. הנין, נין. אז זה בני שלישים ובני רביעים. זה בני, זה הכל ברכת יוסף הצדיק.
יהיה זה הצלחה רבה בכל העניינים. בבקשה, לא סתדור לי, כן תדור. יש עוד אמת. זה בגיטה 2.